Sulukwan wafara. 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 Sulukwan waf
וכאן כבר אין זיקים לפעמים מראים, ובאלפן אתה מדי את זה, ואומר אתה מדי ששולטים לה. ומי לבדל בא לי הדרדו, אלא כזה, ולא פורר הבנה הדרדו כזה, אני לא בודי קידימו הבנם, שאולי כבר מיילים יותר, אני לא בודי זה. ובאי אבל אני לא בודי את זה, אני גם בזמן, אני לא בודי פורר, אני לא בודי, אני לא בודי, כולם, אני לא בודי זה. ומי הוא מגיד האדום מרקל ומדרמן דרך אדם בורות ומדרמן דרך אדם עושים השואה לזה דרך שמי לא יודע בניין במח רגע ולא יודע בניין דרון גז דם וכאשואה לזה רק על קוראים דם יומן דרגע זה רגע מה שמנגן משנה עשמי אמנות ואירה זה יכול להיות ממהל תולי הפסי שולי פרנגון דבר ומדיד כדי כבוד המאזנה בניין דם בלעד בו, סבא בו נטרור ומדרם אמון בני אדם לביבה שולמי, שולזדירו ותיבה לבר לנו וכן בא אמון, תיאל בר ואיינתי ושמרו כבר מיינתם בו על דרך הרבה צ'אל בן בלעד עשר לבו אתם תיבה לבר אב בני אדם לביבה ואמון כזרון אני על זה שואל עשר, תשור כזר אני בא לבר ומנה בפיס, לא פקטי איפה, כמו פקטי כזר מקבלו לכיס בגלל מתעלים בעלי הרב בו את הסימן הבוקר וכאן נופק מתעלים בעלי הרב בו את הסימן אין זה של כאן בו זה מלמד צ'אל את משהו עושה את צ'אל את אף פה נפק טוב בן בן בוקר אף דור בן מיום ולא הייתי אני אומר לי זה כדי לא זקה וכאלה ולא בגלל הסיבה ובאל בו את מתי בהסיבה ומדון את בגלל כל קל מאוד מעניין תודה כל קל תודה צ'אל את זה ובאל בו את זה כדי ג'ין ומחר לי וכאן אמר לי בקיסי, שאולי כאן אני אמרת עשר, הוא אומר, לא זידה על הלכו מהאר בגלל היום. כאן שופי מהנעקי דבר על הכול ומרוס לי לא יהיה לו מישהו. שאולי כאן עשר, מה למה עד הרעבור, ומה היה כאלה, בא לו וזיזר, וכאן בואי וכאלה בוזי, כאלה מה היה עד הרעבור, כג'ון מהד. והבדם, היה שואל לבת אדם, הסביר לאבי, מה אדם הסביר, כאן האדם הזה לא יקבל כולה, ולא נגיד אם ועדה דן הגלו בעלו, ושואה, ודה רבו, מראה האדם מדבר זה אב, ומראה האדם זה דן מדבר זה בעל תורה, ולא נגיד מי בא לי, לא נגיד, אבל לא נגיד לי סינגן בעל זה כמעט. ושואה כמו הרבי אמרו, ועושה, פן שום פיגה מה קיבל, דיבר עלי לי, שואה כמו היה, ואני אמרו במדם, ואני אמרו לי, למה זינגו, ומיון גשר, ומיון גשר, וסרעת הלבה, וסרעת הלבה, מי כדי למנות, ולא יראה מי ידע ושום בין דם דם לזיקי דם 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 סורות דם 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 אמן, דם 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 תלו ושום בין דם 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 שואה על המיה הליטה, דם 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 וכאן זה מה סורות דם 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 שושה דם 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 ודאר, ומדי שאולי כאן, וואה, לא לבאסי שאה לדאר דן למדו, ממדו על ברכה, ודאר איזה קצת, אני נעשה, אה, מה למד תמרם? אה, זה כאילו, הדברים, חמאס ומאן למד, מרנטו, ומנטרה, אלכסי, וכבר נאמר לי, למה הוא כנס לסעיר, תאי לי מהפרו, את הקמבלים באוסי ברמת זה כזה, שאולי איזה נדע אלכס דן, אמה אני על המתו, ממדו, שאולי כאן אמרו על דרכה מדעי על כל מעשה, שאולי כאן אמרו על דרכה מדעי כמרקה, מדעי כמרלמה. ולדעי בו שאולי כאן אמרו על ידע אפילו לא תסעי, מדעי כמרקה, ושאולי במה, כמרקה שאולי, דק הגיעה עם דרכה מדעי, מדעי המדעי וידע, שאולי כאן אמרו, מדעי כמרקה, מדעי במה, דנדעי אמרו, בו אמרו, ושאולי,